טוב, אז מה המצב? אנחנו ב-12.11.20.21 עוד סרטון, תודה שאתם מצטרפים, מצטרפות. מה אנחנו עושים בסרטון הזה? אנחנו הולכים לדבר על כמה דברים. Uh, הדבר הראשון, אנחנו הולכים לדבר על התיק שלנו. אחרי יומיים של הפסקה, אני, הסרטון האחרון שעשיתי זה היה ב-9.11, והיה איזה כמה ימים של ירידות, ואתמול היה עלייה קטנה. בנוסף אני רוצה לדבר על מניה שהזכרתם לי לדבר עליה, ונמצאת כרגע במגמת עלייה, מניעת Discovery Holdings. אחרי הסיפור שהיה לה פה עם הקרן השקעות, הקרן גידור כלשהי שעשתה שורט עליה או משהו כזה, היה שם איזה סיפור. ירדה מ-76 או משהו כזה, בואו נראה מתי זה היה. באזור ה-21, השלישי, 2021, אנחנו מדברים לפני יותר מחצי שנה. ירדה מאזור הנראה לי 80 אפילו, ירדה לפה לאזור ה-20. זה היה אפילו 18, כן? ומאז היא מטפסת, בואו נראה, בזמן האחרון היא מטפסת ונמצאת במגמת עלייה יפה. Discovery Holdings, מאז, כן, היא הייתה פה בתחתית שלה באזור ה-23, אני חושב שזה היה אפילו פחות, בואו נראה את זה בנרות. זה היה באזור ה-23 דולר, והיום היא על 28. לפני שאני מתחיל, אם אתם לא רשומים כמובן, מוזמנים להירשם ולהצטרף לקהילה שלנו ביומנו של משקיע מניות, אפשר גם בפייסבוק, על ידי לחיצה פה על הכפתור. הרשמה למינוי זה בחינם ומי שרוצה גם יכול להצטרף בתשלום ולעזור לנו להמשיך לייצר את התוכן הזה 4.9 שקלים לחודש עכשיו אנחנו הולכים לתיק שלנו, אתמול היה לנו יום של עליות במקביל למה שקרה בוול סטריט אחרי זה זיומם של ירידות, עליות אוקיי, אז אתמול היה פה הדאו ג'ונס פה ירד הנסד"ק עלה פה, אני חושב שזה בגלל ה... מניות של השבבים שעולות פה, אני רואה פה את Nvidia ואת AMD אוקיי, אז אנחנו אתמול אה, מטפסים ב-0.46 אחרי יומיים של ירידות שאני לא הייתי בהם כל כך אנחנו כרגע על 443-944 עם 19% רווח 19% אפילו 20% אנחנו כרגע עם 73,400 בשקלים היינו, היינו כבר על 77 אז יש לנו איזו ירידה ואפשר לראות את זה גם פה, אם אנחנו הולכים לסטטיסטיקות. יש לנו פה איזה נפילונת שהסתכמה באזור ה-7,000 שקל ירידה. אוקיי, זה התחיל פה ב-8.11, יש פה איזה נפילה, ואני חושב, ש... אני חושב שהכל פתוח מפה, אנחנו יכולים ללכת לכל כיוון, למטה. למטה, למעלה, who knows, אני לא יודע, אני לא יודע, באמת שאני לא יודע מה הולך להיות מחר, אבל לטווח הארוך, אם אנחנו הולכים לטווח הארוך, שימו לב, אני אגדיל את זה פה למצב uh, מקסימום. בטווח הארוך נראה את השוק במקום גבוה יותר, אבל בטווח הקצר אפשר לראות שיש פה fluctuation, יש פה כל מיני כאלה נפילות. זה בטווח הקצר, כן, וכל אחת כזאת היא כואבת. <laughs> יכולה להיות נפילה של 10%, 15%, 20%, אז קחו את זה בחשבון. Uh, לטווח הקצר, השוק הוא מכונת הצבעה. לטווח הארוך, מכונת שקילה, בסופו של דבר נראה את העסקים שלנו במקום גבוה יותר, עם מחיר גבוה יותר, וגם אם יש אינפלציה. כן, אינפלציה, ירידת ערך, ה... ירידת ערך הכסף, תגרום למחירי הנכסים לעלות. אז בטווח הקצר נראה קצת פחד, פאניקה. ובטווח הארוך נראה את הנכסים במקום גבוה יותר. אנחנו עם חודש אוקטובר כרגע עם 8,800 רווח בשקלים, חודש אוקטובר עדיין ירוק, אבל הכל פתוח מפה. באחוזים, חודש אוקטובר שלנו, אנחנו עם 2 אחוזים למעלה. עכשיו נלך קצת להחזקות, בואו נראה מה קורה לנו עם החזקות, נעשה פה רווח יומי, נראה מי אתמול עלתה, אוקיי. אז לפי מה שאני רואה פה סין נראית טוב כרגע, יש לנו פה את האינבסקו שחוזר לנו וכמעט הוא כבר בלי הפסד, אינבסקו זה CQQQ עולה ב-4%, הסין עולה חזק, סין עולה חזק, ואנחנו בפנים עם סין, יש לנו כמעט uh, CQQQ, יש לנו כמעט 6,600 דולר, יש לנו עליבאבה אל, עוד 5,700 דולר, מדברים על uh, בערך 11,000 דולר, ו... כמה זה 11,000 דולר? בערך ה 35 שקל, בערך 36, משהו כזה. אוקיי, אז יש לנו את אינווסקו סין שעולה ואליבאבה שעולה, מג'יק עולה, בואו נראה פה באחוזים. יש לנו את אינווסקו עם עלייה של 4%, עלייה של יש לנו את אליבאבה עם עלייה של 2.3, יש לנו את מג'יק שעולה ב-3%, יש לנו ריה טינטו, שעולה ב-4%, יש לנו את אצי, יש לנו את הטראור עם 2%, יש לנו את פרארי, שנראה טוב, עולה בעוד 2%, פרארי כבר עם 22% רווח, בית שמש אחזקות, כבר עם 18% רווח, דיסקונט. עם 50% רווח אצלנו. יש לנו את רמי לוי שעולה ב-0.8, יש לנו את הסיפור עם רמי לוי, יש שם איזה תיאום מחירים או משהו כזה, בלאגן, חברים, זה לא מעניין אותי. שרמי לוי יעשה את העבודה בשבילי, אני מחזיק מניות, לא סתם, פשוט שיעשה את העבודה, אני נשאר עם רמי לוי, בחרתי בו כי מישהו שיכול להוביל את העסק, ואני ממשיך איתו, וכנראה אם המניה תרד עוד 10%-20%, אני ממשיך לקנות מניות של רמי לוי. בין המניות ההודות יש לנו את דורסל שיורדת בשני אחוזים, יש לנו את נורבג'אן שעדיין מגמגמת לה עם ירידה של 1.6, יש לנו את סלע שיורדת, יש לנו את אינרום, רלקו, גולן, פפסיקו. עובר לסטטיסטיקות, אפשר לראות את הבאמפ הזה שהיה לנו ביומיים האחרונים, הייתה לנו פה איזו ירידה, החל מהשמיני ל-11 ירדנו פה איזה יומיים שלושה. היינו כבר ב-447 פה למי שזוכר, עכשיו הלכנו על 4439. חודש <אח> אוקטובר אנחנו עם עלייה של בערך 9,000 שקלים, 8,790 ובאחוזים אנחנו עם עלייה של 2 למעלה. אנחנו כרגע על 97,000 שקל רווח בכללי, זה בנוי מ-23,900 רווח סגור, זה עסקאות שסגרנו, ובנוי מ-בערך 20% רווח, 73,400 שקלים, בסך הכל 97,500, היינו כבר על 102, אז יש לנו איזו ירידה של איזה 5,000 שקל בערך. אני רוצה לעבור למניעת דיסקאברי שנמצאת, כן, היא נמצאת במגמה חיובית, החל מ-29 לעשירי. אנחנו מדברים על פחות מחודש. יש לנו פה איזו עלייה יפה. אפשר לראות את זה פה, מתחילה להיות מעניינת. אני רוצה לעבור למניעת דיסקאברי בטריידינג ויו, אוקיי? ואני רוצה לעבור לגרף השבועי דווקא. אפשר לראות פה גם בממוצעים הנעימיים היא מתחילה לחצות אותם למעלה, וגם בסטוקסטיק. אפשר לראות שהיא נכנסת פה לסוויטספוט וגם במקדי, אוקיי, יש לנו פה עכשיו ניכנס ליומי שלה פה היא כבר נראית ממש במגמת עלייה אפשר לראות פה שהיא חוצה את הממוצעים הנעים ה 20, 50 ו-100 פה סטוקסטיק עולה חזק ומקדי גם נמצא במגמת עלייה בסך הכל דיסקאבר eh, נראית מבחינה eh, מבחינה טכנית נראית טוב עכשיו אני רוצה לעבור לפונדמנטלס של מניעת דיסקאברי ואני עושה את זה עם אתר אינבסטינג. ושימו לב, מכפיל הרווח כרגע הוא 14.6 זה אומר שהבורסה כרגע, הבורסה המשקיעים מוכנים לשלם על הרווח של דיסקאברי כפול 14 זה אומר שזה תמחור סביר, לא יקר ולא זול שימו לב, דיבידנד אין לנו השינוי השנתי שהיא עשתה באחוזים, אנחנו על 19 אחוזים, אוקיי נרד עכשיו למטה לפה, אנחנו יכולים לראות את ה... נתונים לגבי ההכנסות ולגבי הרווח משנת 2013 2013 עד 2020 אפשר לראות שבשנת 2013 עשתה הכנסות של 5.5 מיליארד, בשנת 2020 עשתה 10, ובסך הכל הכפילה פה הכנסות כפול 2 במשך השבע שנים האלה מבחינת הרווח אפשר לראות שרק בשנת 2017 אלה פה נפילה, ואני לא הולך להיכנס לזה עכשיו בסך הכל אנחנו רואים פה איזה מגמת עלייה, אבל היא לא ממש ברורה כן, אפשר לראות פה גם את העלייה. מבחינת הרווח, אנחנו לא רואים איזה עלייה רצינית האמת. בוא נגיד שלא מדובר על חברת צמיחה. בואו נראה. טוב, אז החזר ההשקעה שלנו הוא 4.9, אני רוצה לראות מספר טוב יותר, אני רוצה לראות מספר ש שמתקרב ל-10. מבחינת שיעור הרווח הנקי אנחנו ל-11, זה בסדר. מבחינת שיעור הרווח הגולמי על 60%, זה יפה. מאוד אפשר לראות. פה היחס הנזילות, פה היחס השוטף הוא 2, זה טוב. מבחינת היחס חוב להון אני רוצה לראות מספרים נמוכים יותר מבחינת מצב החוב 50-50 טוב עכשיו אני עובר ליחסים פיננסיים של דיסקאברי uh, מבחינת מכפיל הרווח אמרנו 14 מתאים לנו מבחינת מכפיל המכירות זה 1.1 זה יחסית זול וטוב uh, מכפילי התזרימים פה הם מתחת ל-10 פה אנחנו על 5.8 שזה מצוין אוקיי okay, אז פה אני נותן ל-v על התמחור תשואה uh, על ההון אני רוצה לראות עכשיו, תשואה על ההון, אני רוצה לראות מספרים גבוהים יותר אז זה פחות טוב. אנחנו רוצים לראות מספרים שהם uh, מעבר ל-20 פה. טוב אז בואו נסכם על דיסקאברי, אני אוהב את התמחור, אני פחות אוהב את מצב החוב, אני אוהב את המגמה שלה כרגע, שנראית כמו מגמת העלייה לפחות בטווח היומי והשבועי. Uh, דיברנו על התיק שלנו, כן? אנחנו אחרי יומיים של ירדה ויום אחד של העלייה, ונמצאים כרגע בסביבות ה... 97,500 רווח, כן, יאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים את התוכן, מוזמנים להירשם לערוץ אה... ולהצטרף לקהילה שלנו, ומי שרוצה, להצטרף בתשלום, 4.9 שקלים, כדי לעזור לנו להמשיך לייצר את התוכן הזה. יאללה, עד כאן הסרטון הזה, נתראה, ביי.